שלום, שמי שלומי צוברי, מנכ"ל חברת טרופיקזה מוצרי הצללה. החברה שלי קיימת מעל 25 שנה בשוק ונותנת פתרונות הצללה מושלמים מכל הסוגים. בשנים האחרונות אנו מובילים במתן ייעוץ להצללה וחיסכון באנרגיה במסגרת בנייה ירוקה. כיום הננו נציגים בלעדיים של חברת קוראדי האיטלקית המובילה באירופה בתחום של פרגולת עץ ואלומיניום. הייחוד של הפרגולות שהקירות והגג נפתחים ונסגרים בלחיצת כפתור. הפרגולות מיועדות לשימוש גם בקיץ וגם בחורף ואטומים לגשם ורוחות. הגדלים של הפרגולות יכולים להגיע עד רוחב 13 מטר, היציאה קדימה עד 8 מטר ביחידה אחת. אנו נשמח לארח אתכם באולם התצוגה המפואר שלנו במושב רשפון. כמו כן, הנכם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו באינטרנט.